שלום לכולם, זה נועם, וזה הסרטון השלישי בערוץ שלי. אני יודע שעשיתי לכם סרטון שלי מיד אחרי זה סרטון שלישי. אתם תקשיבו. אז היום עכשיו אני אראה לכם את התיק שלי. מהסרטון הקודם עשינו יום סרטון ספורט, שאח שלי ביקש שהוא יעשה לי לייק ורשם לערוץ. בואו נתחיל. אם אתם לא יודעים, יש לי 2 קומות בבית. להזכיר לכם, זה אולי אני נכנס לחדר. עשיתי סרטון על כדורגל. עשיתי סרטון כאילו על ספורט. בלי קרקע, עשיתי ראשון בעיטה, ואז הראיתי להם איך אני קולע. עשיתי יריבה לגשר גלגל וזהו. איפה התיק שלי? בשנה הבאה. טוב, אז זה הכוסת האחר שלי. זה הכלבר שלי. זה הבקבוק שלי. רגע, זה הבקבוק שלי. זה המרקרים שלי, מרקרים פסטלים, נתחיל מזה. נגיע לזה עכשיו. עכשיו נראה. שיט. זולי. רגע, אני שנייה אליכם. לחוויית ההאזנה שלכם מגיע שדרוג. כשאתם מצטרפים לספוטיפיי פרימיום, השמעה אקראית חכמה משדרגת את הפלייליסטים שלכם עם המלצות לשירים שמתאימים בול. אתם יכולים גם לפתוח ג'ם שאליו תוכלו להזמין את החברים כדי ליצור פלייליסטים משותפים ולהוסיף להם שירים, וכל זה עם דילוגים ללא הגבלה והשמעה חוזרת. הקישור למאדר למידע נוסף. זה אמרתי לפי ויש רק ותראו, זה הטושים שיש לי. יש לי מלא טושים כאלה, פשוט צד, אני מראה לכם, צד אחד צבע אחד, צד אחד צבע שני. יש לי עטים כאלה. זה העט המיוחד שלי, תראו אותו. עטים כאלה. וזה העיפרון המיוחד שלי. תראו אותו, זה צבעוני, וגם המחק צבעוני. יש בשפע, אין משנה. זה העיפרונים האחרים שלי. זה הדבק שלי. זה המחק. ותראו את התיק שלי, טועים להכל. צריך להרים אותו. ממש. זה התיק שלי לשנה הבאה. עכשיו, עכשיו תראו, זה סוף הסרטון. כבר אני עושה לכם 4 דקות סרטון. זה מחזיק במחברות, תראו. ככה זה נראה.
כאן צובעים את כל המחברות. טוב, עד כאן הסרטון שלנו. אני ממש מקווה שנהנתם. למה? כי אני ממש נהנית. ביי ביי.